שנת ברכה. כתבה ריקי זקן. שנה חדשה בפתח דופקת, נפתח לכבודה את הדלת. תיכנס נערוח ותנשוב הברכה אל כולם. שער בשמיים נפתח לכבודך היום, שער הפתעות, שער לחלומות, שער הרחמים. השנה יגיע הגשם בזמן, ישקה השדות, העץ יניב פירות. השנה יפתחו שערי השמיים לרווחה, לשלום ובברכה בשבילך. שער השפע יפתח, תיכנס נערוח ותנשוב הברכה אל כולם.